עוד מצב אחד. מלול קדימה. זה אדום. אדום, זה אדום. זה מר יבוריאן. מאיר לוי ראה את זה. הרבה מאוד תסכול. במכבי תל אביב, תסיים את המשחק. מה זה? 10 שחקנים, כל כך מיותר. זה עוד הולך להרביץ לו. מאיר בוריאן רוצה מקינן. תראו את זה עכשיו. מה זה? לא ראיתי דבר. בשביל מה זה טוב, יבוריאן? טוב, זה כל התסכול שלו, של כל העונה, שהוא יושב על הספסל ומשחק איזה 6-7 דקות כמעט בכל משחק. זה גרם לאיש הזה. עוד מעט הוא גם יחזור שוב. הנה, תראה, הוא רוצה לחזור שוב לדקל קינן. רגע, עוד לפני זה, אולי השלישי עכשיו.